תהיה סעולי. היי וואי. Entró una. Dale. לא, לא. לא. רגע, אני משחק עכשיו אופק. שי! ננה. עכשיו! טוב. תגיד לאמא. אנחנו עושים שבע לדיירינגס ולאירונס Qué mal que pusimos el video, esa no me la quiero poner. Bueno, que tengo. Gerosas. ¿Por qué me quiero? Después. Guau. Ahora que para las cámaras sí empezás a jugar. Muy lindo. זה אמור להיות טיגר. הנה, לב יש לי 6, עכשיו אני לוקח את השלוש האחרונים שעה לי והאינטורי, מספיק בשביל יעקב. אז אני מביא, רגע, זה צריך להכיר לבלוק הזה, כן. Entra, ¿no? Sí, sí. אולי? Let's do this. מוכן? מוכן? עכשיו הצעות. מוכן? ¿Lanzador me entra? Warrior of the Beach. Here we go. Está difícil. לא חזק. Yes. Yeah. Oh. איי. איזה לא חשוב. לא חזק. מה זה שלא חזק? לא עשיתי חזק. עשיתי חזק. כאילו הייתי צריך לעשות טיפה יותר חלש. שלא יברח לי לשם. Yeah, it was a good. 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 Oh my god. What is the kid? מהמסך שלך? זה מציג. איך אני נראה? לא, אני כאילו את האחר, את הווריור. Wrath of the Lich. יש לי מספיק לרוץ, יש לי 91. אני זורקת את זה. שהכדור כשהוא פוגע שיפגע בו בעיגול הלבן. רואה? היה קרוב. זה לימד אותי מאסטר מיאגי. רגע, זה כמה גדול. כמה גדול זה? לעשות שם, ינוק. ינוק שלי בכל מקום. כמה גדול? פתוח לך, לאכול איפה שאתה רוצה. מי זה? או, זה תכבד. וזה כזה לא. רגע, איך זה? באתי לעשות לשם, ואז אמרת לי פתוח לך, עשיתי לפה. אז אנחנו נוותר על הקטע של הוידאו. את זה אני כבר אשלח לך. אל תשלח לי.
בטח שכן, בוא לפה, בוא. אודי, בוא, מה יש לך? כפרה, איך עוד אומרים הפסד. אצלנו? עוד הפסד. עוד הפסד.